יותר מרגש לכם שנייה לפרונתכם. קודם כל אני נכנסת לכאן כי אני חייבת משהו בבית. אני חייבת לחמים. למה הכל פה מפוזר? אני לא מבינה. היי, שלום, תרצה להזמין משהו? כן, יש לך פה איזה משהו טוב לאכול? ברור, יש לנו פה הרבה סוגים. יש לנו גם לחמים. כן, אני באתי כדי לקנות לחמים. אוקיי, אני משנה לך כבר איזה משהו טוב. טוב, תודה. אני מחכה. מה אני אכין לה? טוב, יש את המתכון המפורסם שלי. מה זה? טוב. היא בינתיים מכינה לה. גברת, מוכן לך? תודה. האוכל פה ממש טעים. כן, תודה. דלינג, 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 דלינג. זה מקום טוב. שלום גברת, אפשר תפריט בבקשה? מה תפריט? אני רוצה להזמין מהקרחים שלכם. טוב, הוא כבר מוכן. אדוני, מוכן לך? צלחת? אדוני? לא שמעתי. תודה. וואו, תקשיב למקום פגז. אני יוצא לקנות כמה לחמים. יש לכם פה לשקיות. לצערי אין לנו פה שקיות, אבל אני יכול לעשות לכם ביד. יש לי איזה משהו מסובך לכם, אז אני מתלבש. אוקיי, דברי אליי. אני יכולה להכין לך כל מה שאת רוצה. טוב, תודה, ביי.